נתת על איזה עיקרון ממש צריך להילחם, למשל, וזה את תסכימי איתי, על זה שסבא שלך יהיה איתך מתחת לחופה. גם אם זה אומר להפעיל את האמבולנס המשאלות. אז כמובטח, מבצע סבא, הנכדה, לא הסכימה לעמוד מתחת לחופה בלעדיו, ובצדק, אז סבא קים, דפק כניסה, פי אלף יותר מלימוזינה. שלום לזוג המאושר, מירי ורואי, ושלום למגשימת המשאלות, פרמדיקית מדה, יונת דוסקל דגן, מירי, רואי, מזל טוב, ספרי לי על סבא קים, מירי. מירי, ספרי לנו על סבא קים, על איך הכל התחיל, דחיתם כבר כמה פעמים, נכון, שניכם מגויסים. כן, כן, בעצם שנינו, רואי ואני, אנחנו עכשיו סיימנו את התואר שלנו בהנדסה, והמתחמה תפסה אותנו בתחילת שנה ד', שנינו באמת קפצנו, התגייסנו, עשינו מילואים בעצינות כזאת או אחרת כל התקופה, ותוך כדי המלחמה באמת אתה בא בשליפה. ככה נקודת אור בתוך כל התקופה החשוכה הזאת שעברנו ואנחנו עוד עוברים. והתחלנו בארגונים ודחיות לא דחיות, באמת ניסינו להתאים את הדבר הזה, כן להצליח להתחתן, אבל עם המצב הזה זה היה קצת מורכב. כן, וזה עוד יותר מורכב, כי סבא לא ממש יכול ללכת, אבל את לא הלכת לוותר על זה שהוא יהיה שם. נכון, אז באמת, ברגע שקבענו תאריך והקליפ הזה התחיל להתגבש, התחילה הבעיה האמיתית של איך אנחנו מביאים את סבא לראות את הרגע המשמח הזה, אני הנכדה היחידה שלו, ובאמת, שיזכה לראות את זה, ואנחנו נזכה להיות איתו, וגם בזכות חנוך דאום שעזר לנו ופרסם את הבעיה שלנו, הצלחנו ככה לחבור לאמבולנס המשאלות. ופה נכנסת יונת לתמונה, כי עם כל הכבוד, ויש כבוד לחנוך דאום, יונת, את המלאכית, איפה ואיך את, אתם נכנסים לתמונה. אז כן, אז קודם כל מזל טוב, זה מקסים לראות אתכם עכשיו טובה, משהו זוג, זה הדבר ראשון, ודש לסבא, אין אנשים כאלה באמת. אז אנחנו ראינו את היה הפוסט באמת בפייסבוק של חנוך דאום, ובאותו דקה שהפוסט עלה, הכמות האנשים ששלחו לי את זה ואמרו לי, יונת, את חייבת להיכנס לזה, את חייבת להיכנס לתוך העניין הזה, כי בסוף זה הפרויקט שלנו, זה מה שאנחנו עושים. אנחנו באמת לוקחים אנשים יקרים ומקשיבים להם את המשאלה שלהם, כי הם לא יכולים לעשות את זה לבד. ואחד הדברים החשובים, והנה רואים את זה גם בחתונה, שאנחנו מבינים תמיד שזה לא רק למטופל עצמו, אלא זה למעטפת, זה לכל המשפחה. המטרה שלנו בפרויקט הזה הוא פשוט לתת עוד פעם למשפחה בתוך בליל של בעיות וקושי, להרגיש שגרה כמו כל אחד, ודבר כזה קסום, להגיע לחתונה של הנכדה, מה צריך יותר מזה? טוב, אמרתם סבא, נכדה, חופה, אני כבר בוכה, אבל עם אמבולנס המשאלות עוד יותר, רואי, מירי, ספרו, סבא בטח לא נשם מרוב התרגשות. סבא, באמת אמבולנס המשאלות, הצוות המסור והחייכן והמחבק הזה, עטף אותו בבוקר, במיטה נוחה, לא באלונקה, במיטה, ממש מיטה רכה ונעימה, בתוך האמבולנס, הוא אמר שהם כל הנסיעה שחקו איתו, דיברו איתו, אנחנו סבא חירש, ומדבר בעיקר רוסית. אנחנו לא יודעים איך הצלחתם לדבר איתו שם, יונת, אבל הוא לא מפסיק להגיד כמה כיף היה לו הנסיעה, היה את הדרך מהמצלמה, מהטלוויזיה, הגיע, הרגיש, אמר כאילו פרסו לו את השטיח האדום. יו, יונת, זה היה כיסר מילים. וגם אנחנו כמובן. אז יונת, באמת הזדמנות לספר על האמבולנס המשאלות. הנה, מירי מספרת פה על המשמעות של לא רק על המה, על האיך. נכון, ממש. אני אומרת את זה, אני באמת חושבת שאני אובייקטיבית לגמרי שזה הפרויקט הכי טוב שיש בעולם. יש לנו מעל 200 מתנדבים של פרמדיקים וחופשיים נהגים של מגן דוד אדום, שאנחנו פשוט לוקחים את החולים לכל מה שהם רוצים, אם זה לפגוש אנשים מסוימים, פעם אחרונה בחיים שלהם, לדוגמה לצאת למסעדה, לחוף הים,
ואיכשהו משאלות כאלה תמיד קשורות לאנשים שאנחנו אוהבים, אף אחד לא, המשאלה האחרונה שלו היא לא ללכת לעבודה עוד יום אחד, או לאכול עוד איזה, תמיד קשור באהבה. זה מרגיש את הפרופורציות, כמה הדברים הפשוטים האלה, שעוד פעם המסעדה אהובה, ועוד פעם החוף הים. טוב, בכל זאת ניתן משפט סיום לחתן, לרועי, גם לך יש יד ורגל באירוע, רגל שדרסה את הכוס, דרסה, כן. רציתי להגיד לכבוד יונת, שכל הלוגיסטיקה הזאת התחילה כבר אולי 3 שבועות לפני החתונה, שאנחנו מציקים להם עם זה שהכיסא יהיה מתאים, ושיהיה לו נוח, ושידעו ברוסית, ושעשו בשעות הנכונות, כי אנחנו מתים מפחד, וזה אף פעם לא צלח דברים כאלה. והם אכלו את כל השיגונות שלנו, ועשו אותנו רגועים, כולל יום לפני שאני מתקשר אליה עם חמותי על הקו, ואני אומר לה, חברים, אני צריך לדעת שזה סגור, והיא אומרת לי, אל תדאג. יונת המלאכית, מירי ורועי היקרים וסבא, סבא קים, תודה שככה עשיתם לנו ללחיים להתאפס מרוב חיוך, מזל טוב. ויונת, שתמשיכי לגרום לאנשים להיות יותר מאושרים ומאושרים. תודה רבה רבה לשלושתכם על הרחבת הלב. תודה.